היום עם קים המהממת שאתם כבר מכירות מסרטונים אחרים שלי. היום היא חושבת שהיא מסוגלת לאפר אותי. קים חמודה בת 10.5. עוד 11? עוד מעט 11. אז היא עוד לא מתאפרת בעצמה, אז אין לה הרבה התנסות באיפור, אבל אני חושבת היא חושבת שבכל זאת היא תצליח לעמוד באתגר ולאפר אותי. אנחנו כרגע בשטו שלנו בצרפת, ולצערי התאורה פה לא כל כך טובה, זו התאורה היחידה שיש לנו. אז אני אשתדל אחר כך בעריכה לעשות זום, להתמודד עם הדברים האלה בשביל שבאמת תוכלו לראות. אבל כרגע אני מאופרת מהיום, אני הולכת עכשיו להוריד את האיפור שלי ואני מיד חוזרת. אז חזרנו ואני בלי איפור לגמרי. אז יאללה, בואו נתחיל. מה זה? תגידי לי. זה המייקאפ. אני לא יודעת של חברה. קליניק. אני שמה מייקאפ. עכשיו יש מספיק. כן. זהו? תשתש לא, לא תשתש. קים, את נהנית לראות את הסרטונים שלי? כן, מאוד. קים, יש לך איפור משלך? יש לי גם דברים מקצועיים. כן? גם מקצועיים? מק. יש לך מק? עכשיו טוב. כן, עכשיו טוב? כן. אני אראה להם. קים בחרה בסומק של Benefit Coralista שבדיוק קניתי, אז הוא עדיין חדש עם הפלסטיק. נראה טוב? רגע, קצת כאן. האמת שיש את המסך של המצלמה, אבל זה כל כך רחוק ממני כרגע שאני אפילו לא רואה מה את עושה. יש לך את זה ויש לך את זה. יש לי פה שתי פלטות שהיא יכולה לבחור, יש לי את ה-Naked Basics ויש לי פלטה של Mac של צלליות, אז היא יכולה לבחור מה שבא לה. אני אקח את זה. אוקיי, יש לי פה את המברשות. אני עושה מיקס בין ה... לא צריך להגיד את השם. לא משנה. רק תראי להם את זה. בין הראשון. אוקיי. אני רוצה להגיד שתמיד, כי אני תמיד מאפרת אחרים, פתאום זו פעם ראשונה שמישהו מאפר אותי. וזה מצחיק, זה נעים. זה נעים עם המברשת עליין. אלנה? אוקיי. רק תדארי, כי זה אלנה החדש, אז אל תעשי לי את השפיץ שלו, טוב? אוקיי, תסגרי. את ממש אמיצה עם האיילנר, כל הכבוד. עשיתי סוג של סוג. אוקיי. סוג של, כן. כמעט, אוקיי. אחר כך ננקה את זה. עכשיו... מה חסר? חסר משהו בעיניים? לבנות? לא לבנות. כאילו חסר צבע? אז תעשי לי קצת צבע. תגיד לך משהו, אפשר להשתמש גם בסומק על העיניים. אין שום בעיה. באמת? זה... מה זה? ברונזר. את יכולה להשתמש בזה גם על העיניים אם בא לך. לא, אוקיי, אני אשתמש בסומק של מק. עכשיו ניתן קצת. זה מה שחיפשת, זה מה שהיה חסר. טוב, בטוח משם לא רואים את ההבדל, אבל תכף נעשה זום במהירות. עם בלש, משהו כזה. טוב, אז סך הכל קים, אני חייבת להגיד שמאוד מאוד יפה, לפעם ראשונה שאת מאפרת מישהי. ממש ממש יפה. באייליינר, בואי נעשה קצת זום. אז בצד הזה עבודה טובה מאוד, בצד הזה עבודה טובה מאוד, אני מבינה מה את אומרת שאמרת שזה קצת גבוה מדי, אכן טיפה גבוה מדי, אודם מאוד יפה, המייקאפ מרח בצורה מאוד מאוד יפה, וסך הכל עבודה מאוד מאוד טובה, קים. אז סך הכל באמת אני חושבת שקים עשתה עבודה מצוינת, במיוחד בפעם הראשונה, והיא לקחה סיכון מאוד גדול עם האייליינר, היה לה המון אומץ עם האייליינר,
אז אני מאוד מאוד מרוצה. אף הכל, אני חושבת שבאמת עשית עבודה מצוינת. אז אנחנו רוצות לבקש ממכם, אם אתם אהבתם את הסרטון הזה, אז כמובן, קודם כל לעשות לייק. אני מזמינה את כולכם, תצלמו את עצמכם מהפרות, את האמא, את האחות, את החברה או משהו כזה, ותשאירו לי את זה בתור video response, בתור תגובה של וידאו לסרטון הזה, ואולי נעשה הגרלה למי שמעלה את הסרטון הכי יפה. כן. תזכה במשהו? מה את אומרת? כן. למה לא? תעלו את הסרטונים. מי שעשתה את העבודה הכי טובה. מי שעשתה את העבודה הכי טובה? אוקיי. אז מי שעשתה את העבודה הכי טובה, ואני וקים נהיה את השופטות ביחד, אנחנו נבחר את הזוכה, והזוכה תקבל פרס. שמה תהיה הפרס? בוא נחשוב. משהו מחול שאין בישראל. וואו, משהו מחול שאין בישראל. רעיון טוב. אוקיי, אז אנחנו נצטרך ללכת למצוא משהו. אז אנחנו נביא משהו מחול שאין בישראל, וזה בעצם יהיה הפרס. אז אנחנו נסגור את, את יודעת מה? את כל הפרטים אנחנו נשאיר פשוט למטה במידע לסרטון הזה, אז תוכלו לראות ולקרוא שם את כל המידע, איך אפשר להשתתף בהגרלה. ואני מקווה שנהנית מהסרטון, תודה קים שהיית איתי. תודה. ונקרא בסרטון הבא. ביי!